have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. אוקיי, ניישונל גיאוגרפיק מודה, אנחנו היום ברזיל. אני רוצה להגיד לך משהו, זה בדיוק על זה חשבתי. אפשר להגיד? למה במעברון הייתה תמונה של שמעון? היה תמונה שלי במעברון? כן, אני לא רציתי להגיד. אפשר להראות את זה. אני חייב להגיד שהיום המנחה מבקש ממך. מה זה כמו, הראו ג'ירפה ואתה רואה שזה התמונה שלי? לא, הנה, בבקשה. חברים, המנחה... הרעייך השימון. שקט! אתה שומע מה היא אומרת עליי? שתקו. אתם יודעים מה חושבים עכשיו אנשים בבית? אנשים חושבים בבית שנשיונל גיאוגרפיק שמראים קופים, זה יותר תרבותי ממה שמתרחש פה. אני מבטיחה לך שאנשים בבית מאוד נהנים ורואים שכיף לנו. אבל אתם צועקים. נכון. ובגלל שאתם צועקים, אני מצטער שאני עושה לכם את השיחה הזאת. זה האיש הזה, האיש השקר. אנחנו אוהבים אותך, כן. אתה מה זה מה? אתם גוררים אותי. איש זן. אני נגרע. אתם גוררים אותי. שמעון. כן. אם כן, נשיונל גיאוגרפיק מודה, הסיקור שלנו היה גזעני לאורך השנים. המגזין הציג לא לבנים כפראים ואקזוטים. הוא הקפיד גם לצלם את האובייקטים הרומים ואת הנשים חשופות חזה. והם לקחו אחריות, והם אומרים, אנחנו לא נעשה את זה יותר. אמנם יש בעיה, כי חלק מהשבטים האלה שהם מצלמים האקזוטים, לא רק שהם נכחדו, הם באמת הולכים הרומים. יכול להיות שצריך להלביש אותם, אבל כאילו, זה מעניין מה שקורה עכשיו, כלומר, הם באים ולוקחים אחריות על מה שהיה לפני 140 שנה. מה תגיד על זה? זה מזכיר לי את התקשורת הישראלית, שהרבה פעמים בדיונים של ימין ושמאל, הם אחרי זה מספרים כמה הם מכים על חטא על הסיקור המוטה. חבר'ה, תפסיקו עם הקשקושים שלכם, תפסיקו עם הסיפורים האלה, זה סתם ניסיון רייטינג שנדבר עליהם. לא צריך להתנצל שצילנת השבטים פראים ככה, ומספיק עם הפוליטיקלי קורקט. אז אתה בכלל לא ראית אף פעם את הגיליונות האלה, כי יש שם, אתה יודע, אסור. דווקא, הסתכלת? יש לו רימון, הרימון חוסר. כי בבגדים הם לא, הם חשופים. למה? אתה יודע, הצדיק אני לא מסתכל על זה, כן. יש סיכון מאוד גדול. יש שאלה קריטית, גם באקדמיה מדברים על זה המון, השאלה שאיך מייצרים אתנוגרפיה. האם אתנוגרפיה היא באה מתוך עיני המתבונן, או האם אתנוגרפיה היא בעיניים החיצוניות? לא הבנתי, 90% ממה שאמרת. אתנוגרפיה זה ברגע שאתה שולח מישהו עם מצלמה לתוך המקום הזה, השאלה היא מה הוא רואה. האם הוא רואה את השדיים, את הירום? אז מה הוא צריך לצלם? דווקא ממך ציפיתי לומר שזה לא רק הנשיונל, וששחורים זה פחות מלבנים, כמו שנשים זה פחות מגברים, ותמיד בספרי שפה של הילדים, אמא במטבח ואבא עוזר בשיעורי בית, זה מאוד פשוט, זה לא רק הנשיונל. רציתי להגיד בעניין הזה שאני חושב שהם מחנכים ילדים טוב מאוד, כי יש להם ג'ורנל לילדים, והוא מצוין, והם שנים כבר לא עושים את הטעויות האלה, אני שמח שהם רואים את הדברים האלו. יופי, אמרתי. תודה, לא תעשו שוב. תודה רבה, הרגתם אותנו. האמת שגם אותם צריך...